ערב טוב, אני פה כי אני רוצה לספר שהיום זה גם נקודת ציון נוספת, 55 שנה לעלייה על הקרקע. רופית עלתה על הקרקע בנובמבר 1963, ואנחנו נראה אחרי שנגמור לדבר סרטון שעוסק בשנים הראשונות של רופית, שנות ההיאחזות, שבו הגיעו לכאן גרעינים מהנחל והקימו את ההיאחזות. ההיאחזות הזאת הוזרחה ב-1966, והיום הזה של 24 בנובמבר אנחנו מציינים. אני רוצה לקרוא קטע קצר שכתב אותו אריאל רענן, זיכרונו לברכה, באיגרת ביוני 1963, שבאמת לא היה פה כלום, והוא הגיע למקום ועלה לגבעה. בעומדך היום על הגבעה המתנשאת מעל השטח ושנקבעה כמקום התיישבות, קשה לך במקצת לתארה כיישוב קיבוצים במקום ירוק, שילדים מתרוצצים בו בצל עצים ואנשים רואים בו בית. קשה אף למישהו עצמו היה שותף למחוללי נס כזה, כאן ממש ישימה. זוהי גבעה ולה כמה מדרגות, והיא מכוסה כחמדות בנגב, רסיסי אבן למחביאים, אבן שהתלהטה בשמש והתקררה בלילה, ונסתיקה בצורה מוזרה, לוחות לוחות בפים. ומבטאים רבים ומבטאים יחדיו, שפה ושם נקרא דף וסוכה לקרוא בין האבנים ובנים רבים שנשתמרו בשלמות רבה, וממנו נשקף הנוף הידוע הקסום של הרי אדום והערבה. תודה. תודה רבה, איתן. אני מתכבד להזמין נציגי שינשינים, סליחה,